ברוכים הבאים למבוכים דרקונים, ומה שבאמצע פרק 19. כאן אלירן, ואיתי נמצא המספר. שלום שלום, איתנו נמצא גם רוני, ויש לנו צוות עשיר. היום בצוות שלנו אין את יותם, ואין את מאיר, ואין את בן שלום, ואין עוד הרבה טובים אחרים. אבל מה כן יש לנו? אז ככה, יש לנו חדשות מפי רוני, שיספר לנו קצת חוויות על אמסטרדם, שהוא חזר ממנה לא מזמן. וכמובן יהיה לנו את פינת עצת המנחה, ששם אנחנו נעלה איזושהי שאלה סלש דילמה, שנראה איך נוכל לפתור אותה ביחד. אז קדימה רוני, בוא שתף אותנו. מבחינת חדשות מאמסטרדם אני לא כל כך זוכר, עקב תוספים שונים ומשונים, אבל בחדשות יש לנו סרט חדש של D&D שהולך להיות מופק על ידי המפיק של הסרט של הלגו, אז אולי יהיה לנו כל מיני לוחמים מזמרים וכל מיני דברים כאלה, לא, נקווה מאוד שלא. ומפייר, מי שמכיר, ומפייר דה מסקרייד, מגיע לגרסה הרביעית שלו מאוניקס פאת', וכמובן רייג' אוף דימנס תכף אצלנו בפתח, עם הרפתקה שמכילה את דריזט באנדרדארק, היכן שהולכים לזמן לנו כל מיני אדוני שדים שונים ומשונים, כולל זוגוטומי, אם אני מבטא את זה נכון, הדימן לורד אוף סליימס, משרומס וכל מיני רפשים למיניהם, אז תתכוננו להרבה פויזן ומחלות. וחזרה אליך אלירן. אוקיי, אז תודה רוני, וטוב שחזרת, או שמצאת דרכך חזרה. אז ככה... יש לי מה להוסיף גם בנוגע לדריזט וגם בנוגע לחדשות. אז הספר החדש בסדרה המתמשכת של עלילות דריזט נקרא ארקמייג', הוא צפוי לצאת בספטמבר, וזהירות ספוילר, זהירות ספוילר, זהירות ספוילר, גם בספר הזה דריזט חי. אז יש למה לחכות. טוב, אז ככה, אני לא רוצה יותר מדי לעכב אתכם, אז נעבור לפינה שלנו, עצת המנחה. וככה מספר, ככה, קודם כל כיף לשמוע אתכם ככה עוד הפעם, וטוב שאנחנו עושים את זה שוב, וככה שאנחנו בפאנל הזה, אני רוצה להעלות מולכם איזושהי שאלה, שאני התקלתי בה דילמה, שאני התקלתי בה לא מזמן, לפני איזה שבוע-שבועיים. אז ככה, מה לפי דעתכם הדרך הטובה ביותר לנסות שיטה חדשה? אני התקלתי בזה עם מהדורה חמישית, והדרך שאני ניסיתי, בכל זאת, זה one timer, משחק של שעתיים, 3, דווקא הלך לא רע. שאלה מה אתם חושבים? אני באופן אישי חולה על לקרוא את כל הספר מההתחלה ועד הסוף, ורק אז להתחיל את השיטה. אבל אני יודע שזה לא מתאים להרבה שחקנים אחרים, אבל אני לא יכול לוותר על זה. אני רוצה להכיר כל שיטה על בוריה, מה שנקרא, לפני שאני מתחיל לשחק בה. לדעת את כל ה-ins ו-outs, מאוד קשה לי להגיע לשיטה ורק ללמוד אותה מהמנחה באותו רגע. תשמע רוני, דווקא במקרה שלי ספציפית, המנחה שהריץ לנו את המהדורה, הוא הוציא כמו quick start rule, משהו כזה, כמו קובץ של החוקים מקוצר ודחוס ב3 דפים בלבד. שזה היה מאוד נחמד ומאוד יעיל. ולפי דעתי אני, למרות שהיה לי קצת איזושהי היכרות עם השיטה לפני, אבל השחקנים האחרים היותר חדשים, נראה לי זה ממש עזר להם. כשאני משחק עם קבוצה, אני מצפה מכל השחקנים להכיר את השיטה, גם משחקנים חדשים. אין לי בעיה לעזור להם, אבל נראה לי שציפייה בסיסית משחקנים חדשים זה לקרוא את השיטה קודם.
טוב, המספר לדעתך? אני באופן אישי מעדיף את מה שרוני אומר, אבל יש לי הצעות נוספות. עצה אחת זה ללכת לכנס ולהצטרף לשולחן שמשחק את השיטה הזאת, להכריז שאתה חדש ושאתה צריך שקצת יעזרו לך, ובדרך כלל האווירה היא תמיד חיובית בדברים האלה, ואז אנשים יאותו לעזור לך בשמחה. דרך היוצא אחרת, דופן, הייתי אומר, זה המשחקי היכרות שמשחקים בכנסים, שנועדו בדיוק לשם המטרה הזאת, להכיר לך את השיטה. כן, דווקא היום ברוב הכנסים פה בארץ, יש גם בהרשמה באתר האינטרנט, רשום למי מיועד השחקנים. למי מיועד המשחק, סליחה, לאיזה סוג של שחקנים. שחקן מתחיל, שחקנים מתקדמים, או ללא צורך בהכרת השיטה בכלל, וזה משהו שמאוד יעיל. אבל הבעיה הגדולה היא שכנסים, אתה יודע, לא חלים כל שבוע או כל חודש, אם לא יותר, זה לפחות אחת לחצי שנה, אם אני לא טועה, וזה בעיה. אתה רוצה להכיר את השיטה, או אתה רוצה להתחיל לשחק. שאלה, מה אתה עושה? אז דרך נוספת שאפשר זה להתארח. וכשאני אומר להתארח, יש לזה שני ממדים. הממד הפיזי והממד הווירטואלי. בממד הפיזי אתה פשוט מצטרף בתור זבוב על הקיר, או יותר נכון בן אדם על כיסא ליד שולחן, שמסתכל על האחרים ואוכל להם את רוב האוכל בזמן שהוא לומד את השיטה. ובממד הווירטואלי זה להיות חבר של יוטיוב, ולחפש משחק שמשודר שמה. בכלל לא חשוב שהוא יהיה אונליין, ולצפות בו, וככה להבין איך זה עובד. שדווקא היום יש הרבה משחקים שהם מוקלטים אונליין, במיוחד בעברית, כן? אני מתכוון בעברית כמובן, אבל לרוב השיטות שמשוחקות שם זה בשיטת ה-Pathfinder. נגיד, ממש קשה למצוא איזושהי שיטה אחרת שמשוחקת שם, אז כמובן לכל דוברי האנגלית למיניהם אולי יוכלו למצוא יותר תוכן ביוטיוב מאשר אלה שמוגבלים בשפה העברית בלבד. מה לעשות, אף אחד לא מושלם, גם לא אלה שמשחקים פאת'פיינדר. טוב, יש עוד למישהו משהו להגיד בנושא, או שנסכם את זה ככה? טוב, אז כנראה שנסכם. כן, אז נסכם כמו שאמר המספר, ברמה הווירטואלית יש לנו את היוטיוב וכל מיני ערוצים לצפייה ישירה למיניהם, ובמישור הבין אישי נקרא לזה ככה, פשוט להצטרף לאיזושהי קבוצה ולצפות, שזה נראה לי רעיון נורא בכלל. אוקיי, אז תודה רבה לרוני ולמספר, ואנחנו נעבור לאיזשהו סיכום של הפרק הזה. רינג רינג, רינג רינג. רגע, יש לנו פה טלפון. כן, הלו. תעשה עם הצלצול של הטלפון אבל. צלצול של הטלפון? יש לי משהו דומה, אני אתן לך פה איזה משהו דומה. זה תיגע בדלת. מישהו בדלת. אני אתן לך... כן. תן 2-3 כאלה ברצף, נחשוב שזה טלפון. מי זה שר? נחשוב שדפקו בדלת. אז תגיד, לדעתך, כן. מי מנצח? ברד ממהדורה 5 או ברד מפאת'פיינדר? שאלה טובה, שאלה טובה. אני, מה שהבנתי, מאוד העצימו את הברד במהדורה החמישית. ככה שזה שאלה מאוד מכשילה פה. ולפי דעתי, מי שמפסיד זה שמשחק את הברד. כן, הכל שאלה איך אתה משחק את הברד. עכשיו השאלה איך אתה עושה קרב של פיית'פיינדר מול קרב של מהדורה חמישית, איך אתה מנהל את זה. כאילו אתה לוקח את הנתונים ולא יודע, לחשים שיש לברד במהדורה חמישית ומצמיד את זה לחוקים של פיית'פיינדר או להפך? לא יודע, אי אפשר להמיר. לא, נשים באטל. אז אתה אומר תיאורטית. תיאורטית נראה לי ששניהם מנגנים אחד לשני עד שהשני נרדם וזה הכל.
אני אכריע את זה על ידי אורקים, כמו כל דבר. אוקיי, בוא נשמע מעניין. הבר הולך לבד באמצע הרחוב בלילה. לא באמצע הרחוב, באמצע היער. פתאום עוברים מולו שני אורקים. מה הוא עושה? מטיל עליהם סליפ. האם לברד בפאת'פיינדר יש סליפ? כן, איך זה עובד? זה נותן להם גלגול הצלה. יפה, במהדורה החמישית אין להם גלגול הצלה. כן, פשוט אבל... מאוד. כן, אבל יש להם מלא היט פוינטס במהדורה חמישית, אז לא בטוח שהם יושפעו מה... 4D12 זה עובד? 5D8. 5D8. לא, לא נראה לי הם יושפעו, אחד אולי ירדם. ומה יעשה השני? שני יערוף לו את הראש. לא בטוח, לא בטוח. בכלל לא בטוח. לא, אני דווקא נראה לי שברד רק ברמה 5 אולי יצליח לגבור על אורק, אבל זו דעתי אישית. לא, לא, ברד בדרגה 5 יוצא מהאינקאונטר הזה חי. ברד בדרגה, אני מדבר, סליחה, ברד בדרגה ראשונה במהדורה 5 יוצא מהאינקאונטר חי. ברד במהדורה בדרגה ראשונה בפאת'פיינדר לא יוצא מזה חי, כי אם אני זוכר נכון, תקנו אותי אם אני טועה, לא אמור להיות לו קסמים בדרגה ראשונה, כשהוא בדרגה 1. בואו נראה. אני מאמין שיש לה סוג של קאנטריפ כזה או משהו, לא? קאנטריפ אתה לא מרדים אף אחד עם קאנטריפ, אתה יכול לשרוק לאוויר עם קאנטריפ. כן. אני די בטוח שיש לו לחשים מעוצמה ראשונה. ב3.5 אני בטוח שלא, בפאת'פיינדר די דומה, אז יש להניח שאין לו. בואו נראה, ברד. הכי פשוט זה להיכנס ל-SRD ולבדוק. כן, כן, נו, כנס. נכנסתי, ו? וה-SRD רוצה להגיד לי כל מיני דברים על החידוש ביטוח ב-AIG ועל חזרה לבית ספר עם ספרי לימוד דיגיטליים. תגיד לו הנה. שאתה רק בביטוח. יש לו לחש אחד מעוצמה ראשונה. שזה לא רע לחש בכלל. אחד מעוצמה ראשונה? כן. זה בטח איזה כמה קאנטריפים שם שאנחנו לקחת. קאנטריפים כן, אבל זה לא מה שיעזור לו. אבל יש לו גם לחש מעוצמה ראשונה, אז הוא יכול להכניס מה לי. זה? יש לו אבל סלוטים? כן. וואלה, חיזקו אותו. יש לו שני לחשים ידועים בדרגה ראשונה, ואחד שהוא יכול להטיל. פלוס הבונוס של הכריזמה. לא רע, לא רע. לא רע. לא רע. טוב, אז הוא גם כנראה יצא מזה איכשהו. טוב, אז נראה לי שבזה סיכמנו את נושא הברדים שלכם, של מהדורה חמישית ופיית'פיינדר. לא סיכמנו, אבל אין תשובה. אין תשובה ודאית. התשובה היא, אל תשחקו ברד. כן, זה נראה לי התשובה הכי טובה שנוכל להשיג כרגע. לא, לא, אתם טועים, זה מאוד ברד במהדורה 5. זה הדמות. טוב, אתה יודע מה, אולי ניתן למאזינים שלנו גם להכריע בעניין. יכולים לשלוח לנו אימייל דרקונים פודקאסט strudel@gmail.com ולהגיד לנו דעתם, האם ברד היא דמות שכדאי לשחק אותה, במיוחד במהדורה חמישית, או שלא. או סתם כל שאלה שהם רוצים לשאול, יכולים לשלוח לנו לאימייל שלנו. וזהו. אני רוצה רק להודות רוני ולמספר, ויותם, אם אתה בבית ואתה שומע את זה, אז תודה גם לך, אני יודע שברוחך רצית להיות פה, אבל לא יכולת. בכל מצב, שיהיה לכם פרק 19 נעים, ואנחנו בפרק 20 החגיגי, שיהיה לנו בשבוע הבא או עוד שבועיים, מתי שיצא לנו להקליט, יהיה לנו הרבה הפתעות בשבילכם. אז כדאי שתישארו, ותהיו עם היד על הדופק גם בעמוד הפייסבוק שלנו, וזהו, תהנו. מה תהנו? לא תהנו,
מה רציתי להגיד, המספר, שכחתי. מה? נכון, שימשיכו לגלגל יוזמה. יאללה ביי.